שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל ענייני היום, אבל לפני כן זה. היום פורסם שלאחר כשנתיים מחשיפת פרשת המימד החמישי, ואחרי שבמשך שנים רשויות החוק מרחו את החקירה, סוף סוף משהו זז, ונפתחה חקירה, ואפילו מחשבים הוחרמו. אגב, תחשבו אילו עדויות נשארו בהם אחרי כל כך הרבה זמן. נזכיר, חברת המימד החמישי קיבלה 4 מיליוני שקלים ללא מכרז עבור התקשרות עם המשטרה, דבר שמבקר המדינה קבע שנעשה שלא על פי דין. מי שהיה יושב ראש הדירקטוריון של החברה, ומן הסתם גם פתח את הדלתות במשטרה, היה בני גנץ. נזכרתי בסרט סיכוי עיוור של הבמאי הפולני קישלובסקי. הסרט מספר על 3 סנריומים, תרחישים אפשריים שקרו לאותו אדם בעקבות שינוי קטן בעלילה, כמו למשל החמצת רכבת. וחשבתי, מה היה התסריט? אילו במקרה, החקירה הזאת הייתה נפתחת לפני שנתיים, כשגנץ היה מועמד לראשות הממשלה. האם גם אז הוא היה נחשב לנציג היושרה והתום? או שאולי זה היה משנה את היחס אליו, ואולי הוא לא היה הופך להיות ראש המפלגה השנייה בגודלה, ואחר כך ראש ממשלה פריטטי? אולי זה היה משנה את התסריט והוא היה מאבד את הלגיטימציה להיות בהמשך שר המשפטים כפי שהוא היום? איזה סרט היה אז? ואז נזכרתי שבמדינת ישראל אין כזאת יצירתיות אצל כותבי התסריטים בפרקליטות ובתקשורת. יש רק 2 תסריטים. או שאתה נגד נתניהו ואז מאתרגים אותך ולא חוקרים, או שאתה מסכן את המלחמה בנתניהו עם איבוד קולות לשמאל, ואז כן חוקרים. מה שנקרא סיפור פשוט. אבל זה כבר סרט אחר. ועכשיו נשאר חדשות היום. נפתח בהחלטה הדרמטית של בג"ץ הערב שקבע בהרכב של 9 שופטים כי גם מי שעבר גיור רפורמי וקונסרבטיבי יוכר כיהודי ויוכל לעלות לישראל מכוח חוק השבות. השופטים מתחו ביקורת מרומזת על הממשלה שלא הסדירה את החקיקה בנושא הגיור במשך שנים רבות. ההחלטה גררה תגובות נזעמות במפלגות הדתיות ובעולם הרבני. הרב הראשי, הרב יצחק יוסף, אמר שהחלטת בית המשפט העליון מצערת מאוד ופוגעת באופן חמור בשלמות עם ישראל, והוסיף כי מה שהרפורמים והקונסרבטיבים מכנים גיור אינו אלא זיוף של היהדות שמשמעותו הכנסת אלפי גויים לעם ישראל. גם הרב דוד לאו הגיב להחלטה ואמר שזהו ערב עצוב. אנחנו בהמשך נרחיב בעניין. חבר הכנסת סמוטריץ' הגיב אף הוא להחלטה, הנה דברים שהוא אמר. לא יכריעו בזה 15 שופטים, שוב, שדורסים ברגל גסה את הכנסת, את הממשלה, את ריבונות העם, ופוגעים פעם אחר פעם אחר פעם בצורה חד צדדית וחד כיוונית בזהות היהודית של המדינה. שרי הממשלה התכנסו היום לדיון סוער, כאשר במוקד הדיון עמדו המשך הפעימות ביציאה מהסגר. הדיון עלה לטונים צורמים ואף הופסק לכמה דקות, אך בסופו, שלא כבדרך כלל, גם היו החלטות, כיתות ז' עד י' ישובו ללימודים ביום ראשון הקרוב. בנוסף, אושרה פתיחתן של המסעדות וחדרי האוכל במלונות מיום ראשון הקרוב. כל זאת נציין על אף העלייה במקדם ההדבקה והחשש מעלייה נוספת בתחלואה. נתניהו אמר בדיון כי מקדם ההדבקה כבר פחות רלוונטי. ואתם שואלים מה יהיה בפסח? אנחנו נקווה לטוב. פרשת המימד החמישי, כאמור, 5 שנים לאחר תחילת הפרשה, היום הותר לפרסום כי חוקרי הרשות לתחרות והגבלים עסקיים החלו בחקירה לפני כשבועיים. החוקרים הוציאו בשבוע שעבר צווי חיפוש במחשבים של בכירים בחברה. על פי דיווח באתר ויינט, החוקרים הגיעו אתמול לביתו של בכיר בחברה וערכו חיפוש בהתאם לצווים. החשד שהוצג לבית המשפט הוא הצגת מידע כוזב וקבלת דבר במרמה. כזכור, שר הביטחון גנץ היה יושב ראש החברה בעת שקיבלה כ4 מיליון שקלים במסגרת התקשרות לא תקינה בפיילוט של מכירת טכנולוגיה מתקדמת. זה בעניין הזה. הבוקר שוב ראיון, נקרא לזה לא מכובד בלשון המעטה, כלפי ראש הממשלה. נתניהו התראיין ברשת ב' אצל אריה גולן. גולן פנה אליו בבוטות, כינה אותו שקרן והשווה אותו למוסליני. עם זאת בתקשורת בחרו למתוח ביקורת דווקא על נתניהו עצמו ועל הדברים שאמר על חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים.
איך אנחנו במצב הזה של תמידה תודה גבוהה? תשאל את השאשת והפקות והפקה. פקה פקה ושאשה שאשה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון. כן, אנחנו נשמע עוד דברים שאמר גם גולן לנתניהו. נתניהו הגיב לביקורת בציוץ שפרסם בחשבון הטוויטר שלו. 97% מאלה שנפטרו מקורונה לא היו מחוסנים בשתי מנות. אני לא אסבול את שיבוש ההנחיות ואת הדלגיטימציה לחיסונים שעושים פוליטיקאים ציניים. יש לי אפס סבלנות לפייק ניוז, כך ראש הממשלה. בהמשך להסכם השלום עם איחוד האמירויות, שגריר איחוד האמירויות הראשון בישראל, מוחמד אל-חאג'ה, נחת הבוקר בנמל התעופה בן גוריון בטיסה פרטית. הוא נפגש עם שר חוץ גבי אשכנזי, ובהמשך היום הגיש את כתב האמנה שלו לנשיא המדינה ריבלין בטקס בבית הנשיא בירושלים. אל-חאג'ה גם ערך סיור עם צוות משרד החוץ של איחוד האמירויות בחיפוש אחר נכסים שיכולו לשמש כמבנה השגרירות בישראל. ביום רביעי צפוי השגריר האמירתי לחזור לארצו. ולסיום, הכרה צודקת ומאוחרת. הממשלה אישרה היום פה אחד את הצעת שר הביטחון גנץ להעניק אותות מערכה לחיילי צה"ל ולאנשי צד"ל על השתתפותם במערכה ברצועת הביטחון בלבנון מספטמבר 82 ועד מאי 2000. הרמטכ"ל כוכבי אמר שמדובר בסגירת מעגל ערכית חשובה שלנו מול אלפי לוחמים שבמשך שנים רבות פעלו בחירוף נפש להגנה על יושבי הצפון. תחזית מזג האוויר, הערב והלילה ירדו גשמים מקומיים בצפון ובמרכז, מחר ירד גשם בעיקר בצפון, ברביעי הטמפרטורות תרדנה והגשם צפוי להתחזק ולהתפשט בהדרגה עד לצפון הנגב. עד כאן עדכון החדשות, ומצטרפת אלינו באולפן אפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו. שלום, לילה טוב. לילה טוב, שרה. אז היום המערכה הפוליטית סוערת בעקבות החלטת בג"ץ. בהחלט, חשוב לקחת את הסיפור הזה מצד אחד בפרופורציה, ומצד אחד כן להעניק לו את המשמעות הראויה. קודם כל, עד היום, אנשים שהתגיירו מחוץ למדינה, התגיירו בחול, בעצם הכירו בגיור שלהם בארץ. מה שהשתנה בהחלטת בג"ץ, זה שמהיום גם מי שמתגייר בתוך המדינה שלנו, שלא על ידי הרבנות הראשית, אלא גיור רפורמי וקונסרבטיבי, יוכר כיהודי, זה רלוונטי בעיקר לחוק השבות, זה לא רלוונטי לעניין נישואים וגירושים וכל הדברים האלה, שהם באמת מאוד מאוד קריטיים ומהותיים לעם היהודי. מדוע בכל זאת כן ראינו, את יודעת, הרבה סערה, בעיקר מצד המפלגות החרדיות וגם הדתיות, כי יש פה באמת התערבות מאוד גסה של בג"ץ, במשהו ששייך איך אנחנו מגדירים את היהודה, את המדינה שלנו כמדינה יהודית ודמוקרטית. יש פה איזושהי דריסה של המושג הזה של מדינה יהודית. יש הרבה מה לדבר על הנושא הזה, זאת אומרת, בסך הכל מדובר בהחלטה שהתעכבה 15 שנים. מה קרה דווקא עכשיו שבערב בחירות בג"ץ מחליט להתערב? ללא ספק מדובר בחומר שיכול לשמש כתעמולת בחירות עבור מפלגות מהצד השמאלי של המפה. ויש הרבה מאוד סערה בנידון, ראינו הרבה התבטאויות של חברי כנסת חרדים, אולי באמת נשמע את תגובתו של חבר הכנסת משה ארבל משס בנושא יש הזה. יש לנו את זה? יש לנו את זה. או שלא. אז מה הוא אמר? לא נשמע את תגובתו. בכל אופן, התגובות היו מאוד, מאוד זהות. הנה, יש לנו. זה נמצא. חיפשו את זה ומצאו. נהדר. פסיקת בית המשפט העליון מהיום מלמדת על ניתוק מוחלט של שופטי ההרכב מהמשמעות של מדינה יהודית ודמוקרטית. הכרה בגיורים רפורמיים משמעותו שכל מסתנן אריתראי מדרום תל אביב יכול לקחת רבי רפורמי כמה שקלים ולקבל אזרחות ישראלית לפי חוק השבות. היא החלטה הזויה, משוללת כל היגיון. הנחנו כבר על שולחן הכנסת הצעת חוק לגיור ממלכתי. רק גיור ממלכתי יוכר במדינת ישראל. ההצעה הזו חייבת לעבור בהקדם ובדחיפות. זה יהיה חלק מהדרישות הקואליציונית שלנו בממשלה הבאה, ויפה שעה אחת קודם. תודה רבה. אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שבאמת, וגם שופטי בג"ץ אמרו, תסדרו את זה ביניכם המחוקקים. זה לא שאנחנו בהקשר הזה הספציפי רוצים לכפות את דעתנו בבג"ץ על החוק. זה מה שאומר החוק כרגע, זה מה שהמסקנה שהגענו אליה, ועכשיו תסתדרו ביניכם. הטענה היא בהחלט צודקת. תראי, מדובר בנושא שלא טופל הרבה מאוד שנים. היו ניסיונות של חברי כנסת חרדים להעלות הצעות חוק פרטיות, אבל זה לא הגיע למצב של הצעת חוק ממשלתית, והעניין הזה לא התקדם. כן. ואגב, אנחנו רואים באמת שמהמפלגות החרדיות, התגובה הכי בולטת שהייתה, זה יהיה התנאי שלנו להקמת הממשלה הבאה. כן. אנחנו לא נקים את הממשלה הבאה, לא ניכנס לקואליציה עם מישהו שלא יבטיח
לטפל בנושא הזה דבר ראשון. בוא נגיד כן. שאולי החלטת בגץ, אולי באמת אחד האספקטים היותר חיוביים שלה, שהיא באמת הביאה את הנושא הזה של חוק הגיור, מה שנקרא, לקדמת הבמה. כן, וכמו שאת אומרת, רגע לפני... שזה אכן יטופל. ורגע לפני הבחירות, ברור שהנושא של דת ומדינה עולה מאוד חזק, ובעיקר היחס לחרדים, אולי הרגשי אפילו. עוד דבר שקרה היום, זה הרבה מאוד כעס של המפלגות החרדיות על מה שהיה בשושן פורים בירושלים. למה בעצם... היה אמור להיות גם ביקורת עצמית, למה אנשים הלכו ברגל והפרו סגר והלכו להתכנס למרות שיש סגר. תראי, סוגיית הביקורת העצמית היא אכן סוגיה מעניינת, עד כמה באמת חברי הכנסת החרדים שיושבים בתוך הקואליציה, יש להם באמת כוח למנוע כל מיני הצעות שעולות וכמה כוח יש להם באמת למנוע את זה. תראי, הכעס היה כי חברי הכנסת החרדים לא תמכו בביטול התחבורה הציבורית בשושן פורים. זו החלטה שהתקבלה למורת רוחם. והמראות שראינו באמת היו מראות מאוד קשים, שרה. אנשים שצועדים בדרך לירושלים. מה זה קשים? תחליטו לא ללכת. אף אחד לא מכריח אתכם. תראי, בשביל הציבור החרדי, הנושא הזה של פורים זה... לכל אחד, גם לציבור הדתי וגם לציבור החילוני. כולם לא היו צריכים להתקל. אבל מדובר פה בהחלטה שבעצם באה ופוגעת חברתית, קהילתית ואף כלכלית, במה שנקרא חלשים במגזר החרדי. הרי לא היה איסור על משפחות להתקהל, לא היה איסור ללכת להורים. מדובר פה באנשים, או אל תשכחי שיש הרבה מאוד אנשים מהציבור החרדי שכבר החלימו. יש הרבה מאוד אנשים מהציבור החרדי שכבר התחסנו. למה לא לעלות, לכבד את ההורים ולחגוג איתם את הפורים בירושלים? אין שום הצדקה לדבר הזה, בפרט שהחוק מאשר, החוק כן. מאשר את החגיגות. מה נבינה. הוא לא מאשר? את האמצעי של, זאת אומרת, איך הם יגיעו. כן. במגזר החרדי חשוב לזכור, יש הרבה מאוד אנשים שמתנהלים בתחבורה ציבורית, כן. ויש פה פגיעה חברתית שמאוד קשה להתעלם ממנה. אוקיי, בואי בדבר האחרון נסיים, וזה החקירה אודות הדריסה המזעזעת אתמול במאה שערים. יש איזושהי התפתחות בחקירה? תראי, יש עכשיו הרבה מאוד דיבור, אם זה היה לאומני, לא לאומני. אני חושבת שכל מי שצפה בתיעודים, אגב, לא מומלץ לצפות, מדובר בתיעודים כן. מאוד מאוד קשים. כן. ברור מעל לכל ספק שלא מדובר באירוע לאומני, אלא באמת בתאונת דרכים מחרידה. אני חושבת שיש לה שתי סיבות לתאונה הזאת. קודם כל זה ש... באמת ביטול התחבורה הציבורית גרם לעומס מאוד גדול של רכבים... נו, רגע, אני מבקשת להפסיק להראות את זה. פעם אחת זה מספיק. כן. עומס מאוד גדול של רכבים פרטיים בכבישים, מה שבאמת יצר, איך אומרים, הביא את הקרקע, הכשיר את הקרקע לתאונה הזאת ולעומס, והנקודה השנייה שצריך לדבר עליה, שהיא נקודה באמת חשובה יותר, זה שיש איזושהי תחושת אנרכיה ברחובות, בעקבות, בכל מה שקרה בשנה האחרונה, ובעקבות חקיקה של הרבה מאוד חוקים שקשורים לקורונה, פתאום... להתאפס כעבריין הפך להיות משהו הרבה יותר נגיש והרבה פחות רחוק, ויש איזושהי תחושה של כולם עושים מה שבא להם. אין ספק שההתנהלות בכבישים בירושלים בחג הפורים הייתה מחרידה, והשילוב של עומס גדול של מכוניות והתפרעות מאוד אלימה של התושבים הביאה למקרה המאוד מאוד מצער הזה. באמת מקרה עצוב מאוד. תודה רבה תודה שהיית איתנו. לילה טוב. אפרת פינקר, הכתבת הפוליטית שלנו. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות. מיד נהיה כאן עם ליאור רוטברט וגלי בת חורין. אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם, תודה שאתם איתנו, ומצטרפים אלינו שניים, ליאור רוטברט, מנכ"ל ספוט תקשורת, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לגלי בת חורין, יושבת ראש פורום קפה שפירה. לילה טוב, ערב טוב על מה זה, מה זה חצי יום היום? מה את אומרת? יפה מאוד. אני רוצה לפתוח אתכם בריאיון שעשה היום אריה גולן לנתניהו, ולשאול אתכם מה חשבתם על זה. גלי, נתחיל איתך. אוקיי, לא ראיתי אותו. אבל מה שאני רוצה להגיד זה דבר כזה. ליאור אמר רגע, קודם... רגע, חכי, אז רגע, רגע. אני רוצה, אם לא שמעת, להשמיע לך אפילו קטע, הנה. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים. איך אנחנו במצב הזה שתקליטה תולדה גבוהה? תשאל את הששות והפקות והפקה. פקה, פקה וששה, ששה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון. רגע, זה לא מה שרציתי להראות לכם. היה עוד קטע. מה עם המסוליני וזה? בדיוק, את זה כבר ראינו. עכשיו בואו נראה את הקטע השני. כבר תתייחסו. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם... לא, חבר'ה, טוב. אנחנו ניתן פה לקונטרול להתאושש, אבל לא משנה, אריה גולן השווה את נתניהו למוסוליני בדרך זו אחרת. יאללה, גלי, שדרי.
אז קודם כל, בתור התחלה, אני לא מבינה למה אנשים צריכים לשמוע ולראות את הרשתות התקשורת האלה, ועוד יותר, למה עוד צריך לעשות להם פולו-אפ ברשתות השקויות היחידות שיש. מי צריך, סוג השיח הזה הוא תוצאה של פשיטת רגל מוחלטת של השמאל. ליאור שאל אותי קודם מה הקשר בין אינטלקטואליות לימין. זה היה הומור בינינו, אני מבקש, לא... זה מצחיק, כי זה מצחיק, מכיוון שעושה רושם, כשאתה בוחן את המציאות בצורה הגיונית, רציונלית ואינטלקטואלית, יש לך עיקרון שיפוט, יש לך עקביות, יש לך ערכים, והשפה אמורה להתייחס למציאות. עכשיו, מאחר שהשמאל פשט את הרגל בכל אחד בפרמטרים האלה באופן מוחלט, כל מה שנשאר לו זה לחיות בתוך השפה, ואז הוא ממשיך לזהם את השפה, מכיוון שאי אפשר, תשימו לב שרשתות התקשורת שמראיינות את נתניהו, כל השמאל, כל השמאל רוצים שיכנסו בנתניהו. מה, תשאלו אותו שאלות, תתעניינו, תבררו, לפעמים יש משהו טוב להגיד אולי, אבל לא, כאילו, העיקרון, הקריטריון היחידי, אני חושבת גם שבעיקר מה שהיה מאוד... להיכנס בנתניהו. כן, אני חושבת שזה היה מאוד מאוד בולט, שיש, כאילו רואים את הקהל הביתי של המראיינים בזמן האחרון, יושבים להם פה על הכתף, אתה ממש יכול לראות את החשש מהפחד. תתייחס לזה אתה, ליאור. אני דווקא בניגוד לגלי, מעדיף לא להתייחס למראיין, אלא למרואיין. למה? אבל תתייחס גם וגם. אהוד ברק שהיה בקמפיין, 2001 נגד אריק שרון, היה בבעיה מאוד מאוד קשה בסקרים, והוא התחיל לעשות בליץ רעיונות לכל מקום, ואפילו הגיע לערוץ הילדים לששטוס. כן. יש לי הרגשה שנתניהו נמצא באותו לחץ, באותה פאניקה, ששואלים אותך איך מדינת ישראל מגיעה ל-6,000 מתים, ואתה אומר פקה פקה וששה ששה, שזה משפט שאם... שמאלני, אשכנזי, היה אומר על מישהו בליכוד, כן. היו סוקלים אותו בכיכר העיר. אז רגע, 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 עכשיו, אני רק רוצה להגיד, תודה שהתנדבת להוכיח את התזה שלי. נתניהו ראוי להביע צער, חמלה, כאב, 6,000 משפחות איבדו את חייהם. אבל ליאור, אבל בא נתניהו ואומר, ואנחנו זוכרים את זה, שכשהוא רצה לעשות הגבלות, אז באה יפעת ביטון, שאשה מכובדת, וכל הזמן הפריע לממשלה לתקן את התקנות. אז הוא דיבר בצורה לא מכבדת אולי? אני מסכימה איתך? אני חולק עלייך. שני דברים יגיד. אבל אנחנו כל הזמן ראינו איך היא מפריעה לממשלה עם התקנות. יפעת שאשא ביטון הייתה הפרעה אדירה. רגע, רגע, שנייה, גלי ניתן לליאור לסיים ואז תגיד. למה? 100%. ועדת הקורונה, בניגוד לקבינט הקורונה, היא ועדה פתוחה לקהל, ואני חובב של הדבר הזה. באוגוסט באה יפעת שאשא ביטון, אמרה, אני רוצה שכל מי שמגיע לארץ יגיע עם בדיקת קורונה, וכל מי שנוחת בארץ תהיה לו בדיקת קורונה. באוגוסט. 8 חודשים אחר כך, אחרי שהכניסו את כל התחלואה ואת כל המוטציות לארץ, החליטו לעשות שינוי דרמטי. זה משפט ראשון. משפט שני, יפעת שאשא ביטון הוקרה מכל הסמכויות שלה, הוקרה. אבל זה לא נכון, אני זוכרת, אני ראיינתי אותה בכנסת, ליאור, אני ראיינתי את יפעת בכנסת, בזמן שהייתה מלחמה, רגע, תן לי להשלים. בזמן שהייתה מלחמה, אני אתן לך, תשאלי אותו מה הקשר, רגע, גלי, בין זה שהיא אישה, בין זה שהיא מזרחית, בין מה שנתניהו אמר, לבין הקורונה, לבין ה-6,000 הרוגים. בסדר, שנייה מראיינת גלי, אני כבר אשאל אותו את זה, אבל אני רק רוצה לומר, אני זוכרת אותה, נאבקת עבור חדרי הכושר, להגיד שאין שם מדבקות, ואז עבור האולם, אני זוכרת את זה, אז אי אפשר להגיד שהיא לא נאבקה, אבל עכשיו תענה לשאלתה של גלי. אני אתן לך עובדה. רגע, בוא נעזוב את זה, עכשיו תענה לשאלה של גלי לגבי המזרחית. יפעת שאשא ביטון הוקרה מסמכויותיה ב-23 ביולי. לא היו לה יותר סמכויות, כל הסמכויות עברו לוועדת חוקה. המצב היה אז עם 460 מתים במדינת ישראל.
היום אנחנו ב-6,000 מתים. הרי גם אם יפעת שאשא ביטון הייתה רוצה להיות מעורבת בהחלטות, והיא רצתה מן הסתם להיות מעורבת בהחלטות, לא נתנו לה את האפשרות הזאת. מה קורה? אוקיי, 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 שים נקודה, שים נקודה. נתניהו שמבין שזאת הבעיה שלו. נתניהו השיב את שאשא שאת פשע פשע, אז אולי פשע פשע גם השיב. ליאור, נקודה. כן, גלי. אני אומרת, קודם כל, נתניהו לא אישים רק את שאשא שאשא, הוא אישים גם את פשע פשע, אז יכול להיות גם שפשע פשע אשם. מה שנתניהו התכוון להגיד, מן הסתם, וללא ספק הוא התעצבן, אני הייתי מתעצבנת הרבה לפניו, אבל תשימו לב, תשימו לב, מה שאמרתי, לעניין האינטרנט ולעניין היגיון. לדברים צריכה להיות סיבתיות, צריכה להיות איזושהי מערכת סיבתיות. מדברים על מתים, אוקיי, fair enough. בואו נדבר מה יכול לגרום לזה. בואו נדבר בין היתר על הצטופפויות מכל מיני סוגים, גם של בלפור וגם של חרדים וגם על, גם לדעתי, ואת זה צריכה להיות פה תביעה ייצוגית של כל מי שאיבד את יקיריו בגלל הקורונה, כל הליצנים שהופיעו בתקשורת ואמרו שהקורונה זה בסך הכל שפעת עם יחסי ציבור, אז יחסי ציבור היו להם. עכשיו, יש כאן החמצה נוראית, זאת אומרת, 6,000 מתים זה החמצה נוראית, זה עצוב מאוד, אבל הייתה פה עוד החמצה, החמצה לאומית, מכיוון שהיה רגע שבו מחלה נוראית תקפה את המדינה. זה היה רגע נפלא שבו התקשורת הייתה יכולה לגלות אחריות, להתאחד, כולנו ביחד פועלים יחד, אז לא, מה שקרה זה שהתקשורת הביאה כל מיני אנשים שאמרו שיצאו נגד נתניהו, כי נתניהו זה לצאת נגד נתניהו זה קריטריון השיפוט היחידי בעולם. יצאו נגד נתניהו, הביאו כל מיני מומחים שהתגלו כבדיחה, והרגינו הפגנות, כל המנהיגים, כל המתחרים לראשות ראש הממשלה, אמרו שהקורונה זה שטויות, וביבי עושה את זה מטעמים פוליטיים, ואני רוצה להגיד לך שאם ביבי לא היה, אם חס וחלילה, כחול לבן, היו זוכים בבחירות, וזה היה מאוד מאוד קרוב, כולנו היינו מתים אחרי. כן, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אולי את כן מסכימה עם ליאור על משהו, שנתניהו מרגיש עכשיו בלחץ, ולכן הוא יוצא לרעיונות, שאנחנו רגילים לראות אותו בימים האחרונים לפני הבחירות, כל כך מוקדם. מה רע בזה? אוקיי, לא, השאלה אם הוא יכול להיות יכול להיות שנתניהו באמת בלחץ, כי מה שנראה עכשיו זה שאין לו 61 מנדטים? תראי, אין לי מושג, נתניהו בלחץ כי הוא לא עובר את הרף של 30 מנדטים באף סקר. נתניהו בלחץ, נתניהו מנהל. רגע, תדברו אחד-אחד. רגע. זכותו להיות בלחץ. ליאור. אנחנו כולנו בלחץ, עכשיו מה שאני יותר פוחדת. רגע, גלי, שימי פסיק נקודה סימן זה, ליאור, בבקשה. נתניהו בלחץ מכיוון שבכל שבעת החודשים האחרונים, בכל הסקרים שהיו, הקו הכי גבוה אליו הוא 30 מנדטים. הוא לא הצליח לעבור את הקו הזה. ונתניהו מבין שכדי להקים ממשלה, הוא צריך או שכמה מפלגות בשמאל לא יעברו, או לחלופין שהוא יגיע ל-35-36 מנדטים כמו שיש לו. מכיוון שזה לא נראה באופק, הלחץ שלו מביא אותו להתקפות. בעבר זה היה כנגד השנאה לשמאל, לערבים, היום אין שמאל ברור, ולכן העובדה שהוא מתראיין ככה, הוא יוצר את האימותים בכוונה, קונפרונטציה עם התקשורת משרתת אותו, מכיוון שהשבט הביביסטי, השבט שבעד נתניהו, מתאחד סביבו, התקשורת הם שמאלנים. רק תשים לב, ליאור, רק תשים לב, רגע, רק תשים לב שיש את מצביעי השמאל ויש את השבט הביביסטי, כמו איזה שבט אינדיאני. רגע, סליחה, אני רוצה להגיד משהו על השבט הביביסטי. סם, אני רוצה להגיד משהו על השבט הביביסטי. גלי. שנייה. רגע, ליאור, תן לגלי, כן. ועל השנאה, זה על השנאה. את מדברת עם שמאלני, הוא אומר שנתניהו מפלג. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, ליאור, נתניהו מפלג אותך ממי? מהחרדים? מהמתנחלים? מנוער הגבוהות? לא, אני אגיד לך מתי נתניהו מפלג אותי. אולי מזרחיים? מערבים? את מי, עם מי אתה רוצה להתאחד? עכשיו, אם אתה רוצה להתאחד, ואתה לא אוהב את נתניהו, תתאחד. כי מה שאנחנו עשינו בפורום קפה שפירה הזה, אנחנו קבוצה של 10,000 אנשים אינטלקטואלים, שעשינו מסע, הכרנו כל בן אדם בארץ, התאחדנו כבר עם סמוטריץ' ובן גביר, אוקיי, אז מי לא לענות? וחרדים, ודתיים, ורק השמאל, כמו שגדי טאוב אומר, השמאל הוא רפסודה שמתרחקת וצועקת שהיבשה בורחת. אבל תתאחדו גם עם השמאל, כן, ליאור.
מאה אחוז. הם לא רוצים אותנו, הם יחידים שלא רוצים אותנו. אני מייצג את עצמי כפרשן בלבד. אני אגיד לך מתי מפריע לי נתניהו, אוקיי? כשנתניהו אומר על מפגינים בבלפור, מעולם לא הפגנתי בבלפור, כשהוא אומר עליהם שמפיצי מחלות, זה מזכיר לי משפטים מאוד לא נעימים ממקומות אחרים. וכשאומרים על החרדים שהם מפיצי מחלות? חס ושלום, זה חמור באותה מידה. אבל זה קורה כל הזמן. אני רוצה, אתה צודק, אני רוצה להחזיר. כנגד חרדים, כנגד ימנים, כנגד מתנחלים, כנגד שמאלנים, הוא לא ראוי. עכשיו תקשיבו, היה לי כל כך כיף איתכם. רגע, גלי וליאור, א', כיף איתכם. ומעניין. ובית, לא דיברנו, רגע, לא, רגע. מכל המתנגדים של חסבל, ולהגיד שמי שאיתך בקואליציה הוא תחלואה, זו בעיה. ליאור, אבל אתה חייב גם להקשיב. אנחנו לא דיברנו על אפילו, נכון, אנחנו נדבר על זה שתינו ביחד ונחשוב איך, מה הצעדים שינקטו. אנחנו לא דיברנו על שום דבר ממה שתכננו, אבל היה מאוד מעניין, אז אני נותנת עכשיו משפט סיום לכל אחד מכם. גלי, את ראשונה. מה שאני רציתי להגיב זה שאנחנו, מאחר שאנחנו מתחייבים להשיב את ההיגיון לשיח, אז אני רק רוצה להגיד שכל האלה שנזכרים, שכל דבר מזכיר להם כל מיני דברים, בדרך כלל הם נזכרים בדברים הלא נכונים. זאת צורת הסקת מסקנות על ידי אנלוגיה. אנלוגיה היא אחת הצורות הפרימיטיביות ביותר שאפשר להסיק מאיתה מסקנות, ובנוסף עוד גם צריך לדעת לעשות אותם. אז אני מציעה לא להשתמש במזכיר לי, מזכיר לי תקופות אפלות, מכיוון שהרזולוציה נמוכה, כל דבר מזכיר כל דבר, וגם גם לא מזכיר כל דבר. זאת אומרת, כן, הבנו. הנקודה ברורה, ליאור. אני הייתי מצפה מראש ממשלה בתקופה מאוד קשה עולמית, מאוד קשה בארץ, איתו בלעדיו היא הייתה תקופה קשה, שידע לגלות חמלה, שידע לגלות חיבור, שלא יאשים חלק מהגורמים במצב הקשה, ושלא יסתיר מעצמו אחריות ויגיד, רק אני הדברים הטובים החיסונים. יש כאן 90,000 עסקים שנסגרו, יש מאות אלפי מובטלים, יש 6,000 משפחות שכולות. אז ליאור, אבל אני חייבת... טוב, בסדר גמור, הנקודה ברורה. וביבי אשם בקורונה. אין לנו זמן, נורא בא לי לענות לך. לא ביבי אשם בכל, אבל לא יכול להיות שביבי לא אשם בכלום. מה זה חמלה? אולי הוא בוכה בלילה לקרית. מאיפה אתה יודע? מה זאת אומרת? אתה רוצה שיהיה לו חמלה. אני רוצה ראש ממשלה שיהיה לו יכולת, וראש הממשלה הזה הוכיח יכולת שאף מנהיג באף עולם לא הצליח... אני מסכים איתך. ליאור רוטברט, גלי בת חורין, הוא אמר אני מסכים איתך, אנחנו נעצור ברגע המאמם הזה. אנחנו עכשיו הולכים לדבר הבא. תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב. פרסומות וחוזרים. שבנו אליכם ואנחנו עכשיו עם שיחת היום, ההחלטה של בגץ להכיר בגיורים רפורמיים וקונסרבטיביים שנעשו בישראל, ואיתנו המומחה שלנו, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, עורך הדין יוסי פוקס, לילה טוב לך. שלום ולילה טוב. קודם כל תעשה לנו הסבר פשוט על הפסיקה היום. טוב, למעשה בגץ בהרכב מורחב של 9 שופטים נותן היום פסק דין לעתירות שהוגשו כבר בשנת 2005, ובפינג פונג מתמשך בין בגץ לבין הכנסת. לא התקדם הנושא, ולמעשה, לכן אני אפתיע כאן ואומר, בצד הדיוני או בצד הפרוצדורלי, לא מדובר בגישה אקטיביסטית, אלא באמת במצב שבו קלו כל הקיצין, והכנסת, שהייתה צריכה לעשות תיקון פשוט מאוד, בלקונה שקיימת בחוק השבות, כן. שמגדיר מי הוא יהודי לעניין חוק השבות, לעניין הפיכתו לאזרח ישראלי, כן. החוק אומר יהודי הוא מי שנולד לאם יהודיה או כן. שנתגייר ואינו בן דת אחרת. נכון, עכשיו עד היום עד היום גיור שנעשה בחוץ לארץ, גם אם הוא נעשה על ידי רפורמים או קונסרבטיביים, כן היה קביל לצורך חוק השבות, ועכשיו זה גם בארץ, נכון? זה בעצם המשמעות המעשית של פסיקה כזאת. נכון, החידוש הוא רק בכך שגם הרי מי שכבר הגיע לארץ מוגדר כיהודי
באותה הגדרה שבגץ קורא לעבר גיור בקהילה יהודית מוכרת, זה כבר פסק דין לפני שנים רבות, שהוא מוכר כאן כיהודי לעניין חוק השבות. החידוש הוא שאדם עלה לארץ כגוי, והתגייר בארץ בגיור רפורמי או קונסרבטיבי, הוא ייחשב כעת כיהודי לעניין חוק השבות. אוקיי, עכשיו יש לזה בפועל השלכות מרחיקות לכת, כמובן. זה לא דבר שמה בכך. לא, לא, בהחלט. אני רק פתחתי בכך שפה צריך להודות על כך שלקונה קיימת בחוק. כן. והיו צריכים להוסיף את המילה או נתגייר כהלכה או על ידי הרבנות. אוקיי, אבל תסביר לנו את המשמעות. המשמעות, קודם כל, היא, בוא נאמר, שחיקה נוספת. בכל... יש, התהליך הזה הוא תהליך מתמשך של שחיקה בהגדרה שהייתה פשוטה מבחינה היסטורית של מי הוא יהודי, ובעצם זה יוצר גם ייצור קילאי. מדוע? משום שכעת לאור פסק הדין הזה, מי שנתגייר על ידי בגיור רפורמי בארץ מוגדר יהודי לצורך אותו אזרח ישראלי, חוק השבות, אבל הוא מוגדר גוי לעניין היכולת שלו לבוא בנישואין או גירושין שמוסדר בחקיקה, שזה באופן בלעדי לפי ההלכה ולפי בתי הדין הרבניים וכו'. ולכן בעצם זה לא באמת פתרון. עכשיו בג"ץ אומר פה, ואומר את זה מפורשות בפסק הדין, שהדבר הזה, למרות פסק הדין שניתן בבג"ץ, פסק הדין של בג"ץ הוא על יסוד הנוסח הקיים בחוק השבות. אם כן. הכנסת תתקן את חוק השבות, יגיעו להסכמה בקצוות של דת ומדינה בין החרדים בקצה האחד לבין החילונים בקצה השני והציונות הדתית באמצע, להגדיר את זה בצורה מפורשת, אז זה חוק עוקף בג"ץ פשוט מאוד. כן. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם הייתה איזושהי דעת מיעוט של השופטים הדתיים, כן. מסורתיים בתוך ההרכב? אז בוא נאמר ככה, באמת מי שישאל השואל, היו פה בהרכב שלושה שופטים דתיים, השופט סולברג כמובן, השופט מינץ והשופט הנדל, שלושה נאמר מהציבור של הציונות הדתית, בכל מקום דתיים, אז מה קורה פה? הם בעצם, מה אומרים? הם בעצם סוקרים את כל הפסיקה של שני העשורים האחרונים בנושא הזה, והם אומרים, הפסיקה מובילה רק לתוצאה משפטית אחת, וזה שמי שנתגייר זה מי שעבר גיור בקהילה יהודית מוכרת, והרפורמים והקונסרבטיבים בהקשר הזה הם קהילה יהודית מוכרת. ולכן הם באים ואומרים, דעתנו שונה, אבל ברגע שהכנסת לא עשתה את מלאכתה, הנקודה ובגד, ברורה. רגע, כן. אני רק אוסיף עוד פעת אחת חשוב. השופט סולברג אמר לקח את זה צעד יותר נכון לדעתי כמובן, והוא אומר, הוא בעצם הדעת מיעוט היחידה פה, כי גם בתוצאה, קודם כל אומר, הוא אומר, דעתי שונה על גיור בישראל, צריכה לחול פקודת העדה הדתית, הכוונה שהרבנות הראשית תהיה הסמכות הבלעדית לגייר, ואז הוא אומר, אני מתנגד לחקיקה שיפוטית, טלאי על גבי טלאי, ואני קורא לחקיקה ראשית מהירה וסדורה, ולכן הוא בא ואומר, הקפאה, של הפסק דין הזה, הרשות המחוקקת יש לה שנה, ואם היא שוב לא תעשה את מלאכתה, אז אין ברירה, כי היא שוב, כן. הדברים נקבעו בגלל שנים רבות. כן, הנקודה הברורה, כמובן שהעיתוי של שלושה שבועות ערב הבחירות גמו עליו, אבל אין לנו זמן, אז ממש אם אתה רוצה במשפט. אני אומר, הייתי מאוד עדין, כי באמת הסוגיה היא לא חד משמעית בעניין הקודם, אני רואה את העיתוי כשערוריה של ממש, 15 שנה, פינג פונג מול הכנסת, ועכשיו שלושה שבועות לפני הבחירות, הם זורקים פצצה כזאת של דת ומדינה, ובעיניי, אני אומר את זה בעדינות, יש פה אולי כוונה נסתרת לייצר טריז בין ראש הממשלה נתניהו לבין המפלגות החרדיות, וממש התערבות פוליטית. כן, אולי זה לא טריז בין ראש הממשלה נתניהו למפלגות החרדיות, אלא בין המצביעים הפוטנציאליים, למפלגות כמובן. החרדיות, ובעצם כמובן. ניסיון להפוך אותם, שוב אנחנו רואים בדרכים שונות, את השותפות איתם ללא לגיטימית. עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. וכמו בכל לילה, אנחנו לא הולכים לישון בלי קצת רוח. מצטרפת אלינו עכשיו בתל קולמן, העיתונאית ומקור ראשון ומשוררת. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. כיף שהצטרפת אלינו. איזה פסוק בחרת לנו?
טוב ששאלת. בחרתי את אחד הפסוקים שאני הכי אוהבת במקרא, בתנך כולו, ושמשמש, כאילו, הוא הסטטוס שלי בוואטסאפ, מעולם לא שיניתי אותו. וואו. וזה פסוק שבעצם, אוקיי, כן, מעולם לא, הייתי צריכה לקצר אותו, כי אין שם מספיק מקום. זה פסוק שמושם בפי פרעה. הוא אומר, תכבד העבודה לאנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. זה בעצם הסיטואציה שמשה ואהרון באים ומבקשים ממנו טיפה, מה שנקרא, להקל על העבודה, והוא להפך אומר להם, אתם לגמרי טועים, אם אני אשחרר אותם, אם אתחילו להתעסק בשטויות, ורגע, אני אחפש את ההקשר. הנה, אנחנו רואים, את ההקשר, אוקיי, כי אנחנו רואים את הפסוק, את יודעת מה? אני בטוחה שהרבה פעמים קראתי את הפסוק הזה ולא שמתי לב ליופי שלו, אז קודם כל תודה על זה. לא, זה פסוק נפלא, כי... למה את כל כך אוהבת אותו, ולמה זה הסטטוס שלך? אני חושבת שפרעה ציני שם, והוא אומר להפך, אתם נרפים, אתם נרפים, ולכן אתם אומרים לך ונזבחה להשם. כלומר, אנחנו נראה לי תמיד, כאנשים עובדים, תמיד שואלים את עצמנו, האם העבודה זה באמת איזושהי כללה, או הבטלה היא כללה, והעבודה מה שנקרא משחררת, העבודה היא חיינו. העבודה משחררת, כן, הלכת רחוק, כן. לא, לא, אני לא, אני אומרת ברצינות, עזבי את שוב השלט באושוויץ, ובאמת, כאילו יש משהו בעבודה, באדם שיש לו משמעות, שיש לו מה לקום בבוקר, אני חושבת שכולנו מכירים את זה היטב מהקורונה, את מה קורה כשאין עבודה. נכון. ואין שגרה, ואין את למה לקום בבוקר. אבל פה יש שם גם ציניות, כי בעצם מה זה הדברי שקר שפרעה מדבר עליהם? זה בעצם המשמעות של החיים, זה הלכו, תזבחו לאלוהיכם. ואני חושבת שהסיפור הזה שכשאנחנו יותר מדי שקועים בעבודה, אז אין לנו זמן לחשוב על המעבר, ועל שאלות קיומיות יותר, או שאלות על מה באמת מעניין אותנו מעבר ל-8 עד 4 שלנו. ואגב, גם מסילת ישרים מצטט את הפסוק הזה, באמת כאיזושהי, כאילו, הוא מביא את הצינות של פרעה, שנייה, אני אפרט לך את זה, בפרק ב', במסילת ישרים, הוא בעצם אומר, ואולם הנה זאת באמת אחת מתחבולות בעצם הרע ועורמתו, להכביד עבודתו בתמידות על ליבות בני אדם, עד שלא יישאר להם רווח להתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים. וואו. כי יודע הוא שאילולי היו שמים ליבם כמעט קט על דרכיהם, ודאי שהם יד הם מתחילים להינחם ממעשיהם, והייתה חרטה הולכת ומתגברת בהם עד תעוזבים אחת לגמרי, והרי זו מעין הצד פרעה הרשע שאמר, תכבד בעבודה לאנשים וגומר. מדהים. ולמה אני אוהבת את הפסוק הזה? כי באמת הוא כאילו טריק, יש פה פציניות של תעבדו קשה ואז לא לכם שטויות בראש. אנחנו קצת מכירים את האמירות האלה, אבל אני חושבת שהטריקיות בעצם ההפך הגמור, זה הדברי שקר פה, הם לא דברי שקר. הם באמת המשמעות של החיים, הם מעבר, ואנחנו כולנו נראה לי מצויים במין דור כזה שאנחנו עובדים, בלי סוף, ורודפים אחרי הדבר הבא. ואת אומרת, את מאירה אותנו. כן, לשים לב שאם אנחנו מטביעים את עצמנו בעבודה, אין לנו זמן להרים רגע את הראש. והמקום לשים לב זה בוואטסאפ, כי שם אנחנו משועבדים, נראה לי, הכי עמוקות. לגמרי, רק הבעיה היא שאת הסטטוס בוואטסאפ כולם קוראים חוץ ממך, אז תזכרי מדי פעם להציג בו. אני מזכירה לעצמי. בתל קולמן, תודה גדולה על הפסוק הזה, וגם על הרמח"ל שהבאת, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב, שרה, תודה. ולילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו, נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, להתראות.